בא לי איזה בחורה מסכנה, איזה חיים היא עברה, 32 שנה, 33 שנה לכדור, לא עברה יום אחד טוב. לא עברה יום אחד של מרגוע, יום אחד של שלוות הנפש. אומרת לי, הרב, אתה לא מאמין, אני הכרתי מישהי במכללה שאני לומדת בה. חוזרת בתשובה. הכרתי מישהי שאני, מה זה חברה איתה? אתה לא מבין, הרב. כל כך התחברנו שכל הבעיות שהיה לי 32 שנה, שפכתי לה. אמרתי לה, ומה היא עשתה? היא אמרת, יקשיב עלי. אמרתי לה, והיא אמרת, היא פתרה לי את כל הבעיות. מה היא, איזה עצה היא נתנה לך? שום דבר, הרב. היא אמרה לי, אני איתך. אלוקים אוהב אותך. מה, זה מה שעברת? שיהיו איזה חזקה את. אני מקנה בך. מה, זה מה שעשו לך? איזה רשאים הם. לא מגיע לך, את ילדה כזאת טובה. היא אומרת, הרב, יום, יומיים, שעה, שעתיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. אני הגעתי למסקנה שסוף סוף אני שווה את הכי טוב בעולם. היה לי דימוי עצמי נמוך. אני הייתי בטוחה שאני מכוערת, שאני לא יפה, שאני כישלון, שהחיים שלי נחס. אומרת, הרב, אתה יודע מה שינה לי את החיים בגיל 32, אבירן? זאת מישהי פשוטה, חילוניה, גמורה, עברה חיים לא פחות שובשים ממני. אבל היא הייתה שם לשמוע אותי. היא הקשיבה לי. היא תמכה בי. היא אמרה לי, איזה חזקה אני. אחרת לא הייתה סורי. היא נתנה לי כוחות על. והיום אני, בזכות מה? בזכות מה שהיא עשתה לי, החברה שלי. אומר רבי נחמן, אם היינו יודעים מה שווה שיחת חברים, היינו מתעסקים כל יום בלהקשיב ולהאזין לאמנו, לחברנו. לפעמים אתה נמצא בשבר שאולי אתה עברת אותו, או באיזה משבר שהוא חס ושלום הולך להיות לפניך ואתה לא יודע אותו, ובא לך חבר ומספר לך ואתה מקשיב לו, ואתה מקשיב לו ואתה מאזין לו, ובזה שאתה מקשיב לו ומאזין אותו, אתה מאזן אותו, אתה נותן לו כוח, אתה מוציא ממנו את הרעלים. אתם יודעים, במדע, ברפואה, אלי, ידוע שאדם עושה ספורט, הוא מזיע, אז הוא גם שורף שומנים, והוא גם מוציא רעלים מהגוף. יש נקבוביות, נקודות בגוף, שזה יוצא ממך הזיעה, ואתה עושה ספורט, אתה מוציא רעלים מהגוף, אתה פולט. הרי שאדם הולך לשירותים, מה הוא עושה? הוא פולט את הרעלים. הוא פולט חומרים מהגוף שהם כבר לא צריכים להיות בגוף. ושאדם הולך עכשיו לעשות ספורט, הוא שורף את השומנים שבגוף. אז יוצא שכל הפליטה של האדם, בין בשירותים, בין הזיעה שהוא מפריש, יוצא שהוא פולט רעלים. אומר, זה הגוף, אומר רבי נחמן. אומר, ומה עם הנפש? שחולי הנפש גרוע מחולי הגוף. אדם שעובר רגל, הוא יכול עדיין לשמוח. אבל יש אנשים שלמים, אומר רבי נחמן, שלמים אבירן, שלמים. ושבורים בנפש. אומר, גם השלמות שלהם בגוף הם שבורים. אם אתה מוצא איזה חבר, אתה עובר איזה משבר, ואתה יש לך איזה שאלה, אתה יודע את התשובה, אבירן, אתה יודע את התשובה. אבישי, אתה יודע את התשובה. אבל הוא שם בשביל להגיד לך אותה עוד פעם. ואתה ידעת את התשובה. אתה יודע שזה נכון לעשות את זה. זה הכי טוב בשבילי. אומר רבי נחמן, אבל מה קרה? מה קרה שהחלטת לעשות את זה? אומר, היה לך חבר שם שחידד לך את הדרכון שלך. הוא הקשיב לך לצורך שלך.